מה המצב? וברוכים הבאים לערוץ שלי, אוטוטריקס. אז קודם כל, כמו שאתם יודעים, הערוץ אוטוטריקס נוסד בשנת 2013. אז כן, רק בערך לפני שנה התחלתי לדאוג ולהעלות עוד כל מיני סרטונים. אם אתם יכולים לראות כאן, זה סרטון לפני 2 ימים, זה סרטון לפני 5 ימים, וזה סרטון לפני שבוע. לא תמיד אני כאילו מעלה סרטון כל שלישי וחמישי, אני משתדל שזה בערך יהיה כזה מדויק וזה יצא בזמנים נכונים. לפעמים יש חגים, תקופת מבחנים שאני לא בדיוק יכול גם לעשות סרטונים, אז יכול להיות זה יצא קצת יותר מוקדם הסרטונים או יותר מאוחר סרטונים. אז אל תסמכו על מה שכתוב כאן, ולפעמים כן תסמכו. אז מה שאני ממליץ לכם כדי לדעת זה להירשם כמנויים לערוץ. למי שלא יודע, הרשמה כמנוי לא עולה כסף, ולהפך היא בחינם. ומה שקורה בעצם זה שברגע שאתם לוחצים על להירשם כמנוי, אז אתם מקבלים התראה על כל סרטון חדש שבערוץ. טוב, אז למי שלא יודע, אנחנו כרגע עומדים על 12,823 צפיות ו-19 מנויים. תכף אני אראה לכם את זה. עוד משהו שהייתי רוצה להגיד לכם זה כמובן תודה רבה על כל זה, על 12,000 צפיות ו-19 מנויים בערוץ. זה באמת די הרבה, וכמובן שאני רואה את התגובות שלכם, ואני רוצה להגיד תודה לכל, כאילו, יש כאלה אנשים שנכנסים ורואים תודה, וכאילו יש כאלה שגם נכנסים ורואים. אז זה לא כל כך משנה לי, אבל א' כל תודה למי שאומר תודה, כי זה באמת נותן לי חשק להעלות לכם עוד סרטונים וכל מיני דברים. ובקרוב אני הולך להעלות לכם סקירה על הטלפון אסוס זנופון מקס 5. סוף סוף קיבלתי אותו ואני הולך לעשות עליו סקירה. וכמובן שאם אתם רוצים שאני אעלה עוד מדריכים, תמליצו לי על איזה דברים, כי אני קצת מתחיל, לא יודע, סתם כל מיני העלות סרטונים. כאילו, מה זה סתם כל מיני סרטונים? אני מעלה סרטונים איכותיים, אבל קודם כל אני חושב מה להעלות. למי שלא יודע, יש את הפיצ'ר החדש בוואטסאפ וגם זה, ובקיצור עוד מלא. כמו שאמרתי לכם, שוב פעם, תודה על 12,823 צפיות, וכמובן על 19 משתמשים רשומים. זהו חברים, זה היה הסרטון. תודה רבה ושבת שלום.